Shalom, shalom, Mr. Baby, Mama Clena. Não bem, mas não, não, tá vindo, tá vindo. De? Então você é de? De? Petel. אפשר לקבל את תשומת הלב שלך די יוהן? תגידו בכל רם, זו יוהן. יאללה. השמנה דיברה שוב, אוי. יש בעיות עם ההרצאה שלי? אם תפרי, את תהיי מקוללת. מה זה, למה עשי הפוך? זה גילוי. גילוי. אני הולכת לגלות עכשיו. אתה לא יודע לשיר. אבא? בוי. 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 בוי, מאמי, בוי. בוי, יפה, יפה. בוי. אוי, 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 אוי. מאיפה הבאת את זה? אני רוצה לחטט בה. אז אתה יודע את הסוד שלי? אתה צריך למות. במקרה הזה, תהפכי אותי להרפד בבקשה. אחלה! תסתובב יפה, נו, שיקלטו אותו, שיקלטו אותו, רגע, אני אעשה את זה כמה פעמים, יש משהו, כן, כן, אני צריך לקלוט את זה עם השיער מסופר בו, עוד קצת, יופי, עכשיו מצאת שלי, כן, תשים את זה דם יופי, זה מתחמם נהדר, עוד פעם, מצאת השני, זה מצאת כמה לאסי, זה כמה לאסי, עוד, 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 עם הרוח, עוד, עם הרוח, מספיק רוח, יפה, עושה את זה, תן לי את זה, יופי, זה היופי, גרעינו, תורידו קצת עוד דם, יופי, ככה דם, עוד קצת, יופי, יופי, יש לנו את זה, יש לנו את זה, רגע, עוד אחד, ושוט מהיר על הטוקיו, יופי, עכשיו על העיניים, יופי, יש לנו את זה. פה, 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 פה. בואי מה זה עינוי השער? עכשיו נעשה בקטע הזה, תקשיב מה אנחנו נעשה קטעים עם ציורים. כן, זה יחתוך לנו איזה כמה דקות טובות מהסרט, ככה לא נצטרך להשקיע יותר מהר. תודה. שימי עיתון גם. ודם, ככה רוצה דם, שיהיה מרוח קרים באצבעות, כאילו אצבעות מרחות הדם. הייתי לבד. כן, הרבה דם. הרבה הרבה המון המון. כן, זה לא טוב. יותר מדי. ונחזור לנשיקה מהקטע הזה. קטע ארוך, אבל נחזור משם לנשיקה. כן, כמובן. כאילו לא עבר הזמן. אחלה. ונשים להם הרבה מייקאפ על הפנים, גם לגבר. היא אמרה משהו על זה שלמישהו יש את הדם שלי. הייתי צריכה לשאול עוד על זה. זה לא הנקודה! אבל זאת הייתה הנקודה. היי. היי, מה קורה? מה המצב? מה כפרה? מה כפרה? בא לך לאיזה דייט? פינוקיו. איזה קפה משהו? אם לא קפה, אז ופל בלגי, זה בסדר. מה, אני מפלצת, אני מפלצת הצילו. בוא בוא בוא, נרוץ מהר. בוא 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 בוא, בוא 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 בוא. בואי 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 בואי! סמי! רוצה לך פסיכית.
האמת לא כל כך התחשק לי לבוא, את יודעת? רגע עכשיו את רואה? הנה בא השופט תראה אם אתה רואה את השפן הזה בקודת עולמה עוד לא ראית כלום טוב, תנסה לה מה תלמיד תיכון כמוני עושה בקרב מטורף בין מפלצות מטורפות כן, ממש זה שטויות אני מטפס לי כי אני יכול נשמע לי טובה הלו מולרי קאטו ריסטו קאטו פיפי חדם? נרקומני, פתחי את הפה. אני... מה זה? דפק, נראה כמו איזה... נשאתך... זה נראה כמו איזה... משהו של פרה. אוי לה. מה את עושה? אני אמנת! אני... אני יכול לשנות ככה את הגוף שלי ואז להיות באטמן ואני אציל אותה כי אני פאקינג באטמן את יודעת? נו מה? את מה זה זונה? אין מה לעשות וזה נגמר